I'm talking in behalf of Lilmo.org. What an amazing organization. זהו כלי מרכזי, מהותי, על מנת להעביר את התורה מארץ ישראל אל תוך הארץ ולתפוצות. אני לא רק לומד עברית, אבל גם אני לומד תורה, תלמוד והשקפת העולם ומוסר ועוד ועוד ועוד. We learn Judaism in Lilmod, taking part online and listening lessons, recording of lessons on YouTube. אנחנו בתקופה הזאת צריכים אתכם על מנת להוסיף עוד. אתם שותפים. תרומה משמעותית, לאפשר ליהודים ללמוד תורה דרך האינטרנט, גרמנית, רוסית, צרפתית.